בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ובמשך 6 הימים הבאים ברא את האור, הדשא, עצי הפרי, השמש והירח, היונקים, הטורפים, הזוחלים, העופות, הדגים, ובסוף, כדי שישמור על הסדר בבלגן, ברא גם את האדם. מזל שאלוהים ראה צעד אחד קדימה, וברא את האישה. ואז לקח אלוהים לעצמו את היום השביעי ככה באיזי, קידש אותו, וכולם שבתו מכל מלאכה. שבת שלום. וביום הראשון ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. שנייה, אני מובילה למשהו. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם. ארץ ושמיים, צ'ק. מים, צ'ק. אדם. ומהאדמה יצר אלוהים את האדם ועשה לו גן. סליחה, אפשר לטפל פה בצמחייה? ושם אותו בגן העדן. לאלוהים היו כמה תנאים לדייר החדש, ואחרי שאדם חתם, הוא התפנה להכיר את כולם ואפילו לתת להם שמות. אבל למרות כל החברותה, היופי והעדן, עדיין משהו היה חסר. אז כשאדם ישן, לקח אלוהים צלע מצלעותיו, בשר מבשרו, ויצר מתוכו את האישה. והשניים חיו באושר ואושר, והכל היה נפלא. שנייה, מה איתי? נכון. והנחש היה ערום מכל חיית השדה, ויאמר הנחש אל האישה, יש פרי משהו, בריא לעיניים וטוב לדעת. טעמה האישה את הפרי, ועיניה נפקחו, ומפני שהיה לה כל כך טעים, היא גם כיבדה את אדם, וגם עיניו נפקחו. אגב, זו הייתה הקולקציה הראשונה, הכל made in Israel. אבל בעיני אלוהים כל זה לא מצא חן, כי אצלו הסכם זה הסכם, ומילה זו מילה. אחרי שמצא את השלישייה הפוחזת, אלוהים ערך להם משפט שדה קצר, העניש אותם, וגירש אותם מגן העדן. אז חווה ילדה את קין, שהיה עובד אדמה, ואז את הבל, שהיה רועה צאן. השניים גדלו, ומקץ ימים החליט קין להביא מנחה לאלוהים. הוא הכין מגש יפה, אבל מסתבר שאלוהים לא בקטע של טבעונות. קין נעלב. הוא ממש ניסה להבליג, אבל בסוף התגבר עליו יצרו, והוא קלשן את הבל. שוב כינס אלוהים את בית משפט השדה שלו. קין התאמם ושאל, השומר אחי אנוכי? אבל לאלוהים יש דרכים משלו, והוא החליט להעניש את קין. אף אחד בעולם לא ידע אז מה זה רצח. ולקין לא היו עבירות קודמות. אז אלוהים לא החמיר איתו ואפילו הגן עליו. הוא עשה בו סימן, כדי שכולם ידעו שהוא תחת חסותו, והגלה את קין מהאדמה שאותה עבד. קין נדד שנים רבות. במהלכה נולדו לו בנים, ואז נכדים, ואז נינים, וכולם היו מוכשרים ויצירתיים, ועשו נחת לסבתא שלהם, שרצתה שיהיה להם מקצוע. חווה, שצערה היה גדול על מות הבל, הביאה לעולם את שט, שהביא לעולם את אנוש, שהביא לעולם את קינן, שהביא לעולם ואת. וככה, עד שנולד נוח, שהוליד את שם, חם ויפת. אבל זה כבר הסיפור הבא.